תקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. במחלבה. שלום, אני עמית. וזה אבא שלי, ערן. ואנחנו גרים בכפר הרועה. אבא ואני אוהבים לטייל ברחבי הארץ. לישון בשטח באוהלים. פטיש, מסמר. ולתקן יחד דברים בבית. כל הכבוד. אבא שלי הוא גבן במחלבה של המשפחה שלנו. אבא עובד במחלבה כבר המון שנים, מאז שהוא היה בגילי. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומד להיות גדול ולעבוד עם אבא יום שלם במחלבה. תאחלו לי בהצלחה. הרפת נמצאת לא רחוק מהבית שלנו, ואבא ואני הולכים לשם ברגל. מכיוון שיש הרבה בוץ ברפת, וגם קקי, אבא ואני נעלנו מגפיים, כי אנחנו רוצים להישאר נקיים ושיהיה לנו נוח לעבוד. עמיתי, עוד מעט מגיע זמן חליבת הבוקר. בוא נאכיל את הפרות, קח את הכלשון ונתחיל לעבוד. טוב, אבא, בוא נעבוד. הכלשון הוא כמו מזלג ענקי, שעוזר להרים את האוכל של הפרות ולקרב אותו עליהן. האוכל של הפרות נקרא בליל, והוא תערובת של קש וקליפות הדרים. תראו כמה הפרות אוהבות את הבליל. ולא רק הן, גם הציפורים אוהבות אותו. אבא, עמדנו בזמן? כן, בדיוק הגיע הזמן לחליבה. בואו ניקח את הפרות למכון החליבה. את הפרות אנחנו חולבים פעמיים ביום. לפנות בוקר ובצהריים. עכשיו נחבר את אשכולות החליבה לעטיני הפרה, ונדאג שהם ירגישו בנוח. טוב, אבא. אני מאוד אוהב לחלוב את הפרות, במיוחד עם אבא שלי. אתם יודעים? כשאבא שלי היה ילד, גם הוא הצטרף לחליבות, וחלב עם אבא שלו. אולי בגלל זה חלב שלנו טעים כל כך. הוא מלא באהבה. אשכולות החליבה שואבים חלב מעטיני הפרה. החלב נאסף במחלי פלסטיק קטנים. משם הוא זורם בצינורות אל מחלים ענקיים ובהם החלב של כל הפרות. טוב, אמיתי, כל החלב שחלבנו ברפת נמצא במחלים האלה. החלב טרי-טרי וטעים. עכשיו ניכנס למחלבה ונעשה גבינות מהחלב הזה. בוא. בתוך המחלבה אנחנו מקפידים על ניקיון, גם של המכונות וגם של העובדים. חשוב להיכנס עם כובע על הראש, עם חלוק נקי, וכמובן בלי מגפי הבוץ. החלב המפוסטר עובר אל בריכת ההגבנה. שם הוא מתקשה. צריך להשגיח על החלב, שלא יתקשה יותר מדי, אבל שגם לא יהיה רך מדי. מחכים שעתיים, ומדי פעם מערבבים. תסתכלו,
זה ממש נראה כמו בריכת חלב ענקית. כשהחלב מתקשה, כבר לא קוראים לזה חלב יותר, קוראים לזה גבן. באמת אתה מזכיר אותם לי על הגבינה. בדיוק. רוצה לטעום? נכון טעים? זו גבינה מעולה. אבא ואני מוצאים את הגבן שהתקשה. הוא נראה ממש כמו לבנים, והוא גם די כבד. את הגבן מכניסים לסוגים שונים של תבניות, כדי להכין סוגים שונים של גבינות. יש מוצרלה, יש ריקוטה, יש לבנה, יש קממבר, יש פרמזן, גבינה קשה ורכה, גבינות חריפות יותר או מתוקות יותר. כל כך הרבה גבינות, כולן מהחלב של הפרות שלנו. וכולן כל כך טעימות. כל גבינה מייצרים בצורה שונה, ולכל גבינה תבנית שלה. אחרי שהעברנו את הגבן למסננת, אנחנו מסננים ממנו נוזלים מיותרים, הופכים אותו מצד לצד, ומכניסים אותו שוב לתבנית עד שהוא מקבל צורה. אחרי שהגבן מתקשה, אנחנו מכניסים אותו לתוך מחלים גדולים של מים ומלח. המחלים האלה נמצאים בחדר התמלחת, ושם אנחנו מפזרים על הגבינות עוד מלח. בחדר התמלחת ממש קר, קפוא. הקור שומר על הגבינות טעימות וטריות. את המלח אנחנו מפזרים טוב טוב על כל גבינה. ממש מלטפים אותה. מחדר התמלחת מעבירים את הגבינות למקררים הגדולים ל-24 שעות, שזה יום שלם. ומשם נוביל אותן לחנות. כשאתה רואה גבינות בחנות הן נראות ככה? לא, הן ארוזות. בדיוק. אז בואו נלך לארוז אותן. אבא ואני עוטפים את הגבינה ומדביקים עליה מדבקה עם שם המשק שלנו. את הגבינות הארוזות אנחנו שמים בארגזים. יש סוגי גבינות שמכונה ממלאת אותן בקופסה. היא עושה את זה ממש לבד. את הגבינות שלנו אנחנו שולחים למרכולים, לחנויות ולשווקים. אבל גם לנו יש חנות גבינות של המשפחה שלנו. והיא נמצאת במושב, לא רחוק מהמחלבה ומהרפת. את החנות הזו אמא שלי עיצבה, ואבא שלי והאחים שלו עזרו לבנות אותה. אני והאחים שלי אוהבים לבוא לכאן, לשתות, לאכול וגם לעזור. אבא ואני עובדים בשיתוף פעולה. אנחנו ממש צוות לעניין. זהו, הגבינות על המדף, ועכשיו נשאר רק למכור אותן. הנה הגבינות שלך. תודה. נראה לי שאנשים אוהבים את הגבינות שלנו, במיוחד המוכר החדש. אבא, היה לי ממש כיף היום. אמיתי חמוד, גם לי היה נהדר היום. היית ממש גבן אמיתי. אלוף אתה. נשתה לחיים? כן. חיים אמיתי. זה היה יום מושלם. נהניתי מאוד להיות גדול ולעבוד עם אבא במחלבה. אני כבר יודע שכשאהיה גדול, אצטרף למחלבה המשפחתית שהקימו סבא וסבתא שלי, ואהיה גבן מסור בדיוק כמו אבא. בפעם הבאה שתאכלו גבינה, תזכרו מאיכן היא באה ואיך היא נוצרה. מקווה שנהנתם. להתראות!
ג'וניור. היי, הקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא, השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה, הישר מהמיטה. תהי אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי. להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי. לעצור בתחנה כשמצלצל. להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. באוטובוס. שלום, אני שחר, וזו אמא שלי, עדי, ואנחנו גרות בבת ים. אמא ואני אוהבות להרכיב פאזלים. לאפות עוגות טעימות. ולשחק בקלפים. אמא שלי היא נהגת אוטובוס. היא נהגת כבר המון שנים. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומדת להיות גדולה ולעבוד עם אמא יום שלם באוטובוס. קדימה, יוצאים לדרך. ואני מגיעות לחניון הגדול, שממנו יוצאים אוטובוסים לכל העיר, ומיד נכנסות לאחד האוטובוסים. רגע, זה בכלל לא אוטובוס, זה המשרד. הנה שחר, הגענו עכשיו למחשב של החברה. כאן, במחשב, כל נהג מעביר את כרטיס העובד שלו. קחי, תעביר את שלנו. המחשב מזהה מי הנהג ונותן לו את כל הסידור עבודה. אנחנו עכשיו נדפיס ונלך לעבוד. זה האוטובוס שלנו, ואיתו אנחנו נצא לדרך. אבל לפני כן צריך לעשות בדיקה, לראות שהכל תקין, אם יש אוויר בגלגלים. בואי. יש? אמא ואני הולכות מסביב לאוטובוס ובודקות אם בכל הגלגלים יש אוויר. אנחנו בודקות ביד וגם בעזרת הרגל. זה נחמד. אמא אמרה לי שהבדיקה הזאת חשובה מאוד, כדי שהאוטובוס ייסע בבטחה. נו, מה את אומרת? נראה מצוין. יופי, עכשיו תישארי את פה. אמא הולכת להדליק את האורות, תגידי לי אם הם עובדים. בסדר? שחר, יש? כן! יופי, בואי תעלי. ליד הנהג יש מערכת מלאה בכפתורים. בואי נלמד אותה. הכפתור הזה פותח וסוגר את הדלת הקדמית. בואי תנסי. וזה הכפתור של הדלת האחורית. את רואה במראה הגדולה איך הדלת נסגרה, ועכשיו תפתחי. יופי, מצוין. עכשיו, כשאמא רוצה לפנות ימינה או שמאלה, לוחצים. בואי תנסי. תורידי למטה. יופי. ואפשר גם לעלות למעלה. אמא הסבירה לי שהאורות האלה נקראים אורות איתות, והם חשובים מאוד, כי הם מסמנים ליתר הנהגים על הכביש לאן האוטובוס עומד לפנות, שמאלה או ימינה. אמא אחראית על הנוסעים הרבים שייסעו באוטובוס, לכן, כדי שהיא תוכל לראות את כולם, מותקנות בו מראות רבות. זאת המראה הגדולה, רואים את כל הנוסעים עד סוף האוטובוס.
המראה העגולה מראה את כל הצד הימני של הנוסעים. המראה המרובעת מראה את הנוסע האחרון שעומד ליד הדלת, כדי שאמא לא תסגור עליו את הדלת. זה ממש נחמד. מזכיר לי את חדר המראות בלונה פארק. עכשיו, לפני הנסיעה, אנחנו צריכים לבדוק שכל הכיסאות נקיים ושאף אחד לא שכח כלום. בדקי את מצד שמאל ואני מצד ימין. אמא ואני בודקות טוב טוב שאין משהו שעלול להפריע לנוסעים במהלך הנסיעה. אמא תמיד אומרת שהכי חשוב שלנוסעים יהיה נוח, ואני חושבת שאמא צודקת, זה באמת הכי חשוב. אמא, הכל נקי, אפשר לנסוע. יאללה! יש! אנחנו סוף סוף מתחילות לנסוע. האוטובוס ארוך כל כך וגדול, ואני גאה מאוד באמא שלי שאוחזת בהגה ומסיעה אותנו בבטחה דרך כל התחנות. איזה כיף לנסוע באוטובוס, רק אמא ואני. הנהגת והעוזרת שלה. הנה, יש כבר נוסעים שמחכים לנו בתחנה. שלום. שלום. חלק מהנוסעים משלמים בכסף מזומן, ולחלק יש כרטיס מנוי שפשוט מניחים על המכונה, ואז כרטיס האוטובוס יוצא מעצמו. זהו, אני כבר ממש שולטת בעניינים, ואני יכולה לעשות לי הפסקת אוכל קצרה. העיר שלנו גדולה מאוד, ואני גאה באמא שלי שהיא לא צריכה מפה כדי לדעת באיזה רחובות עובר הקו שלנו. שמעתם את זה? הצליל הזה מודיע שאחד הנוסעים רוצה לרדת, וזה הסימן בשביל אמא לעצור לו בתחנה הקרובה. בכל אוטובוס, על יד המושבים, יש כפתורי עצירה. נוסעים שרוצים לרדת לוחצים על הכפתור, וכך מסמנים לנהג שבתחנה הבאה הוא צריך לעצור. כל הנוסעים, נא להכין כרטיסים, שחר עוברת לביקורת. תודה. הכרטיס? מדי פעם חשוב לעבור ולבדוק שלכל האנשים יש כרטיסים, שכולם שילמו ושכל אחד יודע לאן הוא נוסע. אני מרגישה ממש גדולה. איזה כיף! בסוף היום אנחנו חוזרות לחניון האוטובוסים כדי למלא דלק לקראת יום המחורת. במחל הדלק של האוטובוס יש מקום להמון דלק, אבל מכיוון שהוא מסיע הרבה נוסעים, הרבה יותר מאשר במכונית משפחתית, נסיעה באוטובוס עוזרת במניעת זיהום אוויר. נשאר רק דבר אחד אחרון. אחרי יום עבודה קשה כל כך, אני חושבת שמגיעה לאוטובוס שלנו מקלחת. אמא ואני נוסעות בתוך מכונה מיוחדת שמקרצפת ושוטפת את האוטובוס כדי שיהיה נקי ומוכן למחר. זה ממש נפלא. זהו, האוטובוס עשה מקלחת והוא יכול ללכת לישון בחניון. נו שחר, איך היה לך היום? היה לי ממש כיף, אמא. אני ממש גאה בך, עזרת לי המון, ממש ילדה גדולה. אני רוצה להעניק לך מתנה, שתהיה לך מזכרת מהיום הכיף שעברנו יחד. אוטובוס. תודה. איזה יום היה לי היום, מהנה ועמוס, מלמד, וגם קצת מעייף. נהניתי כל כך לעבוד עם אמא באוטובוס ולהיות גדולה. עכשיו אניח את האוטובוס שקיבלתי מאמא על המדף בחדר ואלך לישון. ומי יודע, אולי יום אחד עוד אפגוש אתכם באוטובוס שלי. רק אל תשכחו ללחוץ על הכפתור כשתרצו שיצור בתחנה. להתראות!
תקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה הישר מהמיטה, כי היא אותי לוקחת איתה לעבודה. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. לבקר בכברת, לעבוד כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קבאי, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. אני גדול, דול, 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 דול. ולעזור אני יכול. אני גדול. אני גדול. בבית הכנסת. שלום, אני אבי, וזה אבא שלי חיים, ואנחנו גרים בתל אביב. אבא ואני אוהבים לשחק רמי. יש לך משהו להוריד? יפה. יש, ניצרתי. לשחק בכדור. צודיק תומים היה בדי רוז רו, איזה לא הקימי סלך נויח, והיה אילן נויח שלושה איבונים, וללמוד. מה השם ברה ביום השלישי? יב יבשת שעים מסבים גרעינים ועצים. ומה קרה בשבת? מה עשו בשבת? השם לך. אבא שלי הוא הרב של בית הכנסת, והוא עושה את זה כבר הרבה שנים, עוד אפילו לפני שנולדתי. היום זה יום מיוחד. כי היום אני עומד להיות גדול ולעבוד עם אבא יום שלם בבית הכנסת. קדימה, יוצאים לדרך. אבא, בכנסת סגור. סגור? טוב, אנחנו נפתח אותו. אתה שמח שאתה בא לבית הכנסת? כן. אבא שלי הוא חלק משושלת מכובדת של רבנים. אבא שלו היה רב, סבא שלו היה רב, ואפילו סבא רבא שלו היה רב. מי יודע? אולי יום אחד אני גם אהיה רב כמותם. תפתח בבקשה חמוד. אופה, כל הכבוד. איזה יופי. עוד מעט המתפללים יגיעו, ואנחנו רוצים שבית הכנסת יהיה נעים ומכובד ומסודר. אז אנחנו נלחין סידורים לכל אחד על המקום. אתה רוצה לעזור לי? כן, אבא. בבקשה. בבית הכנסת אנחנו מתפללים תפילות רבות. כל תפילה נמצאת בספר אחר. במקום לפתוח את כל הספרים ולחפש את התפילות שאנחנו רוצים לקרוא, יש לנו סידור. ספר מיוחד שכל התפילות מסודרות בו לפי הסדר שבו צריך לקרוא אותן. תפילות לחג הפסח, תפילות לשבת, תפילות לבוקר, לערב, הכל מסודר מאוד. לכן זה נקרא סידור. והנה כל הסידורים מסודרים עבור המתפללים. מלך עוזר ומשיהו מגן ברוך אתה אדוני. בבית הכנסת יש שלוש תפילות ביום. שחרית בבוקר, מנחה בצהריים, וערבית בערב. מלך מימית ומחיה ומצמיח ישוע ולמנתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני. אבא הוא גם חזן בית הכנסת. חזן הוא מי שמוביל את התפילה ומקריא אותה בכל רם. יש אפילו קטעים מהתפילה שרק החזן מקריא אותם, וכולם מקשיבים. החזן עומד על עמוד התפילה, והיום גם אני עומד כאן עם אבא. אני מרגיש ממש כמו חזן בעצמי. מעטה הבד שאבא ויתר המתפללים לובשים הוא טלית. הטלית לבנה ויש עליה פסים כחולים. נשמע לכם מוכר קצת? כשהקימו את מדינת ישראל וחשבו איך ייראה הדגל שלה, החליטו על פסים כחולים על רקע לבן, בגלל הטלית. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה. הנה אח שלי רוני. רוני חוגג בר מצווה ויעלה לתורה. רוני ואני מסיטים את הפרוכת מארון הקודש ופותחים אותו. והנה ספרי התורה של בית הכנסת. כי מציון תצא תורה,
כל בן שמגיע לגיל 13 הוא חוגג בר מצווה מוזמן לקרוא בתורה מול כל המתפללים. ובגלל זה רוני הגיע היום עם החברים שלו. איזה כיף! ברוך שנתן תורה לכל ישראל. סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב. כולם זורקים על רוני סוכריות ואני אוסף אותן. האווירה ממש חגיגית. מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב. אבא פותח לרוני את ספר התורה בדיוק בקטע שהוא אמור לקרוא. הקטע הזה נקרא פרשה. אני כל כך אוהב את אחי הגדול ומתרגש בשבילו. תשמעו כמה יפה הוא מקריא. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. רוני נעזר באצבע מיוחדת עשויה כסף, והיא עוזרת לו לעקוב אחרי המילים. ספרי התורה לא הודפסו במדפסת, אלא נכתבו בדיו בעבודת יד. כל אות נכתבה בקפידה, והספרים נבדקו שאין בהם שום פגם. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. לאחר שמסיימים לקרוא בספר התורה, מכסים אותו במעיל הכתיפה שלו ומחזירים אותו לארון הקודש. אני מתרגש מאוד כשאבא נותן לי לסגור לבד את הארון. קהל נכבד, היום יש לנו אורח מאוד מאוד מיוחד וחמוד. וזה הבן שלי אבי, אנחנו נזמין אותו, שהוא ישיר לנו אדון עולם. אדוי נוי לום אשר מולך, בטרם כל יציר נברו. את הפיוט אדון עולם אני מכיר מאז שהייתי ממש קטן. פיוט זה בעצם שיר קצר, ואבא יודע שאדון עולם זה הפיוט האהוב עליי. בכל בית כנסת נוהגים לשיר אותו בזמן אחר. אנחנו שרים אותו בסוף תפילת שחרית, והיום אני שר אותו לגמרי לבד. והוא היה והוא אויבה והוא יהיה בספרו ולא יירא. אבי, אתה היית טוב? תודה, תודה. אבי, כל הכבוד. איזה תודה. אבי, כל הכבוד. מאוד התרגשתי כשכולם החמיאו לי על השירה שלי. באמת הרגשתי שאני גדול. בוא תניח פה את הדברים. זהו, כולם הלכו, התפילה הסתיימה. נהנית? כן, אבא, היה כיף. איזה יופי, חמוד. עכשיו אנחנו מעבירים שיעור. שיעור? כן, שיעור בבית הכנסת. בית הכנסת משמש גם לתפילה וגם לשיעורי תורה. מילאי, מה נשמע? אתם הכיפה, אבי. התלמידים התחילו להגיע, ואני נתתי לכל אחד מהם כיפה. אנחנו גם בפרשת השבוע הזכרנו כמה וכמה פעמים את המצווה שנקרא כבד את אביך. ואת אמך. יפה. דיברנו שיש מצווה מאוד מאוד חשובה לכבד הורים. אבא מעביר את השיעור, ואני מקשיב ולומד. וגם חושב כמה אבא שלי מוכשר וכמה דברים הוא עושה למען בית הכנסת והשכונה. אם אני רואה מישהו מבוגר שסוחב סקיות או סלים, מה אני צריך לעשות? אתה צריך לעזור לו. לעזור לו, נכון. כל הכבוד, יפה מאוד. תודה רבה גם לך, עומר. זהו, השיעור נגמר, וגם כל התפילות. ועכשיו הגיע הזמן לחבות את האור, לסגור את בית הכנסת וללכת הביתה. אבל אל תדאגו. מחר, עוד הרבה לפני תפילת שחרית, אבא יפתח שוב את בית הכנסת. אבי, היה יום, יום מקסים. נכון, אבא. אתה כל כך עזרת לי והיית ילד מדהים. נהנית גם? כן, היה לי כיף מאוד, אבא. גם לי היה כיף איתך. אני רוצה לתת לך מתנה מאוד מיוחדת. מה? שופר שקיבלתי מאבא שלי, וזה אני רוצה להעניק לך במתנה. תודה, אבא. אתה רוצה לנסות לתקוע בשופר? איזה יופי. חיבוק. אני חושב שהיום היה אחד הימים המרגשים ביותר בחיים שלי. הרגשתי מה זה להיות גדול כמו אבא, ראיתי מה אבא עושה במשך כל היום בבית הכנסת, וגם עזרתי לו, בהכל. את השופר שאבא נתן לי אשמור טוב טוב, והוא תמיד יזכיר לי את היום המיוחד הזה. להתראות!
ג'וניור. היי, הקשיבו חברים, אני ממש מתרגש. היום אני ואימא, השכמנו כבר בשש. קפצתי בשמחה, הישר מהמיטה. תהי אותי לוקחת איתה לעבודה. כמו חקלאי, להפוך לשוטרת או גיבור כמו קביים, לעצור בתחנה כשמצלצל הפעמון, להופיע על במה ולשיר את המזמור. גדול בתיאטרון. שלום, אני אדם, וזו אמא שלי לירית, ואנחנו גרים ביפו. אמא ואני אוהבים להתאמן בתרגילי אקרו-בלנס ולנסות לעשות כל מיני פעלולים. לקרוא יחד ספרים. זה היה רעיון יוצא מהכלל. וללכת לים. אמא שלי היא שחקנית בתיאטרון, בטלוויזיה וגם בקולנוע. אמא שחקנית המון שנים, אפילו עוד לפני שנולדתי. היום זה יום מיוחד, כי היום אני עומד להיות גדול ולעבוד עם אמא יום שלם בתיאטרון. איזה כיף! אמא ואני מגיעים לתיאטרון. היום, אמא תופיע בפעם הראשונה בהצגה על הבלש המפורסם, שרלוק הולמס. אני מתרגש מאוד לעבוד עם אמא בתיאטרון, ואני כבר מחכה לראות את ההצגה. אמא ואני עולים אל הבמה. שאר השחקנים כבר פה. בוקר טוב. מה קורה? אתה רואה, אדם, בבוקר, כשיש הצגה, אז באים כל השחקנים מוקדם, ועושים חימום קולי וגם חימום פיזי, כדי לחמם את הגוף לקראת ההצגה. אתה רוצה להצטרף לחימום שלנו? כן. אוקיי, מעולה, אני רק אוריד את המעיל. החימום זה כמו שיעור התעמלות, אבל עם הפתעות. בוא נעשה קצת משחקי תיאטרון, בוא נמסור מחיית כף מאחד לשני. זה מצחיק מאוד. אנחנו מתמסרים בלי כדור, ובכל זאת מבינים זה את זה. אולי נעשה שמישהו מעביר קול ותנועה. יאללה. או, מעולה. מי רוצה להתחיל? את. אני. אוקיי. יפה. עכשיו אתה. זה מענה כל כך להתחמם לפני ההצגה. זה ממש נחמד שהעבודה שלך היא בעצם לשחק. אוקיי, אז עכשיו הסתיים החימום, וכל השחקנים בעצם הלכו להתכונן ולהתלבש לקראת ההצגה. ואני יכולה פה להראות לך את הבמה ואת האולם. וואו, כמה כיסאות. אין לך פחד במה? אני מפחדת. אני מפחדת כל פעם לפני שאני עולה לבמה, הלב שלי דופק מאוד מאוד. אבל זה נותן לך כוח לעלות על הבמה, זו התרגשות טובה. איזה יפה כאן. מי בנה את זה? מי שבעצם עיצב את כל התפאורה הזאת, זה זאב, שהוא המעצב תפאורה של ההצגה. הנה הוא, בוא. היי אדם, היי לירית. זה זאב. אתה יכול להראות לנו קצת את התפאורה? בטח, יש בתפאורה הזאת המון המון דברים מגניבים, בוא תראה. זה קיר. נכון, זה קיר, אבל בקיר הזה יש הפתעה. אם תדחוף מפה, תדחוף. מה זה? הוא זז. הוא זז. אוי, לאיפה הלכת, אדם? אדם! וואו,
ראית אדם? בצד השני של הקיר הזה, מסתתרת ספרייה. זה מיטה. עוד מיטה. זה המיטות של שרלוק הולמס וג'ון ווטסון. הקיר התחלף. הקיר התחלף לארון של הגביע הקדוש. רוצה לטפס? כן. זאב הסביר לי שההצגה מחולקת לקטעים שנקראים סצנות. ובין סצנה לסצנה מחשיכים את הבמה ומזיזים כל מיני חלקים בתפורה. ובתוך כמה רגעים משתנה מראה הבמה לחלוטין. מה זה? ראית את הנרות? אורות. ראית את השעונים? הדלתות. איזה יופי! כל האורות קווים ונדלקים. את רוצה לראות איך התאורן מפעיל את התאורה? כן. אז יאללה, בוא נלך. הנה, בוא תראה, זאת העמדה של התאורן. שלום. שלום, זה אייל, התאורן. אז הנה, תדליק רגע שעון. אחת, כן. יפה. מה זה הכפתור הזה? הכפתור הזה, מתי ששחקן בת, רואה רשום לי פה, משרת יוצא, נכון? אז עכשיו המשרת יוצא, אני צריך להחליף קיו. אז אני לוחץ פה. לוחץ. מערכת התאורה מסובכת מאוד. זה בכלל לא פשוט להיות תאורן. צריך להכיר את כל הכפתורים ולדעת על איזה כפתור ללחוץ ומתי, בהתאם למה שמתרחש על הבמה. אוקיי, תראה. זה למשל כובע של אחת הדמויות. בחדר ההלבשה מאחורי הקלעים יש המון בגדים, כובעים, פאות ואביזרים. כן, בשביל שחקן כל יום פורים. הקהל נכנס לאולם, ועוד מעט תתחיל ההצגה. תראו כמה אנשים. אני מקווה מאוד שההצגה תהיה מוצלחת ושהקהל יענה. איזו התרגשות! ההצגה מתחילה. בוא, אראה לך את חדר השינה החדש שלך. צ'ופ צ'ופ. אני רואה שאתה מסתכל על גאוות בית הספר שלנו. זה גביע מזהב? זהב טהור, המלך... אני מתרגש מאוד לראות את אמא על הבמה. אני מקווה שהיא לא תתבלבל. לפני שניכנס, כדאי שתדע, השותף שלך לחדר הוא, איך לומר, קצת מיוחד. מה זאת אומרת מיוחד? הוא ילד קצת שונה. זה הוא שמנגן? כן. מנגן ממש יפה. התחיל ללמוד לנגן שלשום. שלשום? ורד פרקינס, הפטפוטים שלך מוציאים אותי מריכוז. סליחה, שרלוק. שרלוק, זה השם שלו. שרלוק הולמס. התפקיד שאימא שלי משחקת צריך להיות מצחיק. יפה. אוי, זה נפלא, כי הבית ספר שלנו בדיוק המקום. פרקינס. סליחה. והקהל צוחק. אימא, אני גאה בך. זה כיף אדיר לצפות בהצגה בתיאטרון. בהצגה יש קטעים מצחיקים, קטעים מותחים, קטעים מרגשים, וקטעים מפחידים, וגם קטעים עצובים. בסיום ההצגה כל השחקנים עולים לבמה ומשתחווים לקהל. היי, אמא חייכה אליי. אחרי שהשחקנים יורדים מהבמה, אני ממהר אל מאחורי הקלעים כדי לתת לאמא חיבוק. אמא, ראיתי אותך בהצגה. נו, נהנית מההצגה? כן. איך היה? יפה. כן? איזה כיף לשמוע. אדם, אתה יודע שהיה לי מאוד מאוד כיף שהייתי היום בתיאטרון, בעבודה, וגם מאוד מאוד התרגשתי ששיחקתי על הבמה ושאתה היית בקהל. גם לי היה כיף, מאוד הצחקת אותי. כן? איזה כיף. כי ככה בבית אני לא כל כך מצחיקה אותך, נכון? רק על הבמה. ודרך אגב, אני קניתי לך איזה מתנה קטנה, שקשורה לתיאטרון, זאת מסכה, שאתה יכול לשמור אותה. וכל פעם זה ככה יזכיר לך את היום המיוחד הזה, שהיית איתי בהצגה. תודה. זה היה יום מדהים! תמיד ידעתי שלאימא יש עבודה מיוחדת, אבל אף פעם לא הכרתי את כל האנשים שהיא עובדת איתם. לא ידעתי שיש כל כך הרבה תפקידים,
וכל תפקיד חשוב מאוד, באמת. מהיום, כשתלכו לתיאטרון, תזכרו שיש אנשים רבים שבזכותם ההצגה שאתם רואים מוצלחת ומענה. והכי חשוב, אל תשכחו למחול לאימא כפיים. להתראות! שלום, קוראים לי ליאן, ואני גרה באילת. וזה אבא שלי, רובי. אתם בטח שואלים למה אנחנו הולכים בצורה מצחיקה. זה בגלל הסנפירים. שלוש, ארבע, ו... למה אנחנו נועלים סנפירים? כי אנחנו אוהבים לרקוד את ריקוד הסנפירים. יאללה, הולכים לעבודה. זה בוקר שמח במיוחד, כי היום אני הולכת עם אבא שלי לעבודה שלו. אבא שלי הוא צוללן, וזאת הסיבה שהוא צריך סנפירים. הוא עובד במצפה התת-ימי באלה, והיום הוא הולך לצלול בבריכה עם קרישים. באמת, אתם לא מאמינים? תכף תבינו הכל. קדימה, יוצאים לעבודה. אבא מסביר לי שהמצפה התת-ימי באילת נבנה כדי שאנשים יוכלו לרדת אל מתחת למים ולראות מבעד הזכוכיות את כל בעלי החיים, האלמוגים והצמחייה שנמצאים בריף באילת. זה ממש כמו להיות באקווריום, אבל במקום שהדגים יהיו בתוכו ואנחנו בחוץ, במצפה התת-ימי האנשים נכנסים לתוך האקווריום והדגים מסתובבים חופשי בחוץ. אבא מסביר לי שהאלמוגים בשונית התפתחו במשך המון המון שנים, והם עדינים במיוחד. זה חשוב מאוד שיש צוללנים ששומרים על שונית האלמוגים. אבל רגע, מה עם הקרישים? משימה ראשונה שלנו, אנחנו נאכיל את הקרישים. כמה אנשים באו לראות את האכלה? המון. עכשיו אני הולך לפתח סודי כדי להיכנס לתוך הבריכה. אפשר לבוא איתך? כן, אבל בואי נבדוק שאף אחד לא רואה אותנו. אוי! המשימה? להכין את הקרישים. עכשיו אנחנו מעל בריכת הקרישים. מגניב! וכאן מגיעים רק מי שמותר לו לצלות. בואי אחת. אבא מסביר שבשביל לצלות בביתך צריך לבדוק היטב היטב את הציוד. בואי, תעזרי לי להרים אותו עליי. תודה. אני אשים לב, בסדר? שם אותו על הגוף, מהדק את הרצועות, סוגר את החגורה, בואי, תסגרי לי את זה. כל הכבוד. יש לנו וסט שאיתו אנחנו נושמים, לכל וסט יש כפתור נסתר, אם לוחצים עליו, יוצא אוויר. פה יש נשכן, שמים אותו בפה, קרישים לא מסוכנים לבני אדם, זוכרת? זוכרת, זוכרת. ביי. אני יורדת למטה לראות אתכם כולם, ביי.
הרגיש לי אבא אמיץ. אבא סיפר לי שבבריכת הקרישים יש 6 סוגי קרישים. ומי זה? זה אבא שלי. שלום לכולם חברים, צהריים טובים, ברוכים הבאים לבריכת הקרישים וכמובן להחלתם. שימו לב לרובי העמית שלנו, צולל והמאכיל המופלא שלנו להיום. וואו, כמה אנשים הגיעו. והם בכלל לא יודעים שהדג הגדול והשחור בתוך הבריכה הוא אבא שלי. אבא סיפר לי שקרישים יכולים לזהות בעלי חיים שנמצאים ממש רחוק מהם, כי יש להם חוש מיוחד שקוראים לו חוש מגע למרחקים. זה בזכות החורים שיש להם בצדדים של הראש. הנה, תסתכלו. לקרישים יש המון המון שיניים חדות ולבנות. בגלל זה הרבה אנשים פוחדים מהם. אבל אבא הסביר לי שקריש לא טורף סתם ככה, אלא רק כשהוא מזהה חיה פצועה או חולה. הקרישים בעצם שומרים על בעלי החיים הימיים, כי הם מונעים ממחלות להתפשט. איך זה שהקרישים לא טורפים את הצוללן? אז זאת שאלה מצוינת, ואני חושב שיש כאן מישהי מאוד מאוד מיוחדת בקהל שיכולה לענות לך, בגלל שהיא מכירה את זווית הראייה של רובי באופן אישי. זאת תהיה ליאן. הקרישים לא אוכלים את האנשים כי הם לא טעימים להם, הם אוכלים רק דגים פצועים או חולים. וואו, איזו אלופה אני. הצלחתי לדבר מול כולם ולהסביר שלמרות שהקריש נראה מאיים ומפחיד, הוא בעצם בכלל לא כזה. אני ואבא צוות לעניין. מה דעתך לצלול איתי? עם הקרישים? יש! לא, לבריכת הקרישים נכנסים רק צוללנים מקצועיים. אבל יש לנו עוד בריכה ששמה נספור את דגי הנמו ביחד. רוצה לבוא? כן, יש! אבא ואני יורדים לספור את דגי הנמו בבריכה כדי לוודא שהמספר שלהם לא ירד. איזה מתח! יש המון דברים שצריך לשים לב אליהם כשצוללים. מזל שאני צוללת עם אבא. הוא ישמור עליי מתחת למים ויוודא שלא ייגמר לי האוויר. בגלל שאי אפשר לדבר מתחת למים, אז לצוללנים יש שפת סימנים מיוחדת שבה הם יכולים להתקשר. שהכל בסדר, מצוין. זה משהו לא בסדר. נגיד אם כואבת לך האוזן, את עושה לי ככה ומסמנת לי אוזן עם הסימן הזה. יש? מצוין, אלופה. זה שלך. בואי נשים בפה, נעשה תרגיל קטן. המשימה, לספור את דגי הנמו. הנה דג נמו. הוא נמצא בין הזרועות של שושנת הים. שם הוא חי. השושנה מגינה עליו מדגים גדולים ממנו. איזה יפים דגי הנמו. זה נראה שיש המון דגים, והם במצב מצוין. איזה כיף להיות כל כך הרבה זמן מתחת למים. ממש כמו דג. שלום חתול ים. זה היה יום עמוס כל כך. כמה דברים אבא צריך לעשות בעבודה. והוא כל הזמן מתחת למים. יש לו עבודה ממש ממש מיוחדת. ואני יודעת שהוא אוהב את הים ואת בעלי החיים הימיים ועוזר לשמור עליהם. יש לי אבא דג. אבא דג גדול ושחור ומצחיק. ואני הכי אוהבת אותו בעולם.
כל הכבוד, אלופה שלי. איך היה? כן. נהנית? כן. ראית איך ליטפנו את הדגים ואת החתולי ים? כן. אלופה. מה להגיד ביי ביי? הייתה אחלה צלילה ליד. הייתי מעולה, נכון? ממש מעולה. וממש מקצוענית, נכון? ממש מקצוענית. וממש חזקה ואמיצה, נכון? הכי אמיצה בעולם. יופי, אז אפשר לצלול בבריכה של הקרישים. קדימה, אחריי. מה? רגע, אבל חכי, אתה צריכה להתאמן. שנייה, יש עוד הרבה מה ללמוד. ניק ג'וניור,